שגם עצם העזיבה של חבל עזה כרוכה בקורבנות רבים, אבל אין ספק שבסופו של יום עזה היא חלק מארץ ישראל, ויבוא היום שנשוב אליה. אני חושב שאת הכפר חווארה צריך למחוק. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לעשות את זה. זאת אומרת, חס וחלילה, לא אנשים פרסים. אתם רואים ילד ערבי, מה אתם מרגישים? מגזם? כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים? לא כולם חרדים. חלק ערבים, חלק חרדים. כולם יהודים, ויש גם ערבים ש... Thank you.